השף שם, מה? עלה. לא ביוד. עלה אחד. עלה אחת. עלה אחד. השף שמה הוא עומר אילואן, והוא מבשל בישול מולקולרי ערבי. והוא הביא לפה דברים שהם יפים לאין שיעור. זו היצירת אומנות. בוא תגדיר את זה אחרת, בישול ערבי אותנטי, בטאץ' מודרני, או נגיעות של מולקולרית. אבל אמירה מולקולרית זה כל תבשיל. אוקיי. יש טעות כאן באמירה שכולם אומרים מולקולרי. מה זה מולקולרי? בכלל תזכיר לנו? לשבור ביצה בתוך מרווה חמה זה מולקולריה. להפוך מוצר מנוזל ליציב או מנוזל, להפוך אותו לאבקה, זה מולקולריה. מה זה נגיד האבקה הזאת שפה מתחת לסלקים האלה שאני זומם עליהם כבר איזה רגע? אז אני מתחיל ככה, יש לך שם קרמבל אגוזי מלך עם אבקת סלק וקרמים של סלקים וגבינת עזים. למה אתה משאיר את זה שם? הסלקים הם גבושים בשיטת ואקום. אבל גם אתה לא יכול להגיע לזה עכשיו. אני אוכל את זה ככה. ממש הצחקת אותי פה. אתה יחיד מסוגך? זאת אומרת, כי אוכל, בדרך כלל מסעדות ערביות כמו שאנחנו מכירים אותה, אבל אתה יודע, יש צורת הרגשה שכולם מכירים. אני לא רוצה לפתוח עוד מסעדה של חומוס צ'יפ סלט. כן. אני שונה, אני גדלתי במדינה שנקראת גרמניה, אז אני ראיתי, הסתובבתי בעולם. בגרמניה? כן. לא נולדתי, אבל גדלתי שם. איך קרה שגדלת שם? יש לי אח שפרופסור לפסיכולוגיה, שגר כבר 30 שנה כמעט שם, ומתוך חובבי אוכל שאנחנו משפחה של טבחים, לא שפים, טבחים. נוצר לנו שם שתי מסעדות שקראנו, כאילו בנינו שתי מסעדות בגרמניה. וואלה. אז מה דחוף לך לחזור לפה ולפתוח בקריית אתא מסעדה לאוכל גורמי ערבי? אתה חוזר לבית שלך. קריית אתא? אני נצרתי במקור, אין מייל, ליד כפר של, ליד נצרת. אבל קריית אתא זה היזמים, לא אני. אוקיי. יש קהל? בדיוק. בדיוק, כן. כן? קהל מאוד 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 אדיר. יש קהל שמגיע מירושלים, מבאר שבע, מאשדוד, מאשקלון, מתל אביב, ואת האמת זה 60% מהקהל שלי. איך המסעדה עכשיו, בימים אלה? אני פרגנתי, כאילו, פרגנות מסעדת עלי גפן יותר במרכז מאשר בצפון, ואז הקהל הוא יותר גדול מהמרכז מאשר מהצפון. מה זה? שואלים אותי, זה שושברק. איפה זה בקריית אתא? צומת קריית אתא, זה לא בקריית אתא, יש אנשים שמבינים את זה, כאילו, אני כתובת שלי, שדרות ההסתדרות, 271 חיפה, ולא קריית אתא, אבל קראו לי צומת הישנה אז, לפני איזה 40-45 שנה, קראו שזה צומת קריית אתא, וזה נשאר צומת קריית אתא. מה לא בשביל? זה שושברק. זה עם בשר? כן. זה עם בשר. אל תתקרב, אמרתי לך שלושתם, אל תתקרב. שלושתם, אוקיי. שושברק זה שיש ברק, זה מילה מטורקיה שאימצנו אותה למטבח שלנו. תראו, אפשר לעשות משחקי הרעב, יש כף אחת. החזק מנצח. ויש ידיים. דבר איתי על המנה הזאת, מה זה המנה הזאת? זה מנה שנקראת, שהמצאת אותה, נקראת קרפצ'יו סברס. קרפצ'יו סברס זה סברס בלדית, עם נענע שאנחנו מייבשים אותה וריחנית יותר, עם כדורי לבנה שאנחנו מייצרים אותה, עם שמן בזיליקום ושקדים. מה? תעביר, אתה אשכרה הלכת לעמוד כדי שאני לא אתאם מזה. המנה שיש לך... את קוראת לי עם גפן. אני קורא למנה של המנה של המדינה, כי זה... זה לא בשר, נכון? לא, זה טבעוני לגמרי. זה טבעוני לגמרי? כן, אבל יש יוגורט. יש מה? שמתי טיפת יוגורט, כי בלי יוגורט לא אוכלים. אצלנו, אין מה לעשות. מה יש בדבר הזה? מה זה? תערובת ברת. תערובת ברת שאנחנו מייצרים אותה. אומר, מה זה? זה מדולני בטטה. יש כאילו השיטת חיתוך נקראת מדולנים, זה גבינת עזים שאנחנו מבשלים אותם עם בטטה, מכניסים לזה אבקת זיתים, זה השחור, זה אבקת זיתים. אבקת זיתים. אבקת זיתים. מה שיש לך הירוק זה אבקת שמן בזיליקום. איפה? הירוק ליד הבטטה? כן, זה אבקת שמן בזיליקום. שמן בזיליקום. שמן בזיליקום שאנחנו מייצרים אותו במקום. מה שאתה רואה את הכל, זה הכל ייצור של עלי גפן. אנחנו לא קונים חוץ מחומרי גלם. ומייצרים את זה הכל, יש לי ים של העובדים. כמה זמן אתם שם? היום תפור עליי 8 חודשים. והולך טוב? ברוך השם. מה זה? זה קינוח. הגעת לקינוח מסורתי. סבתא שלי במקור היא חלבית. וזה קינוח חלבי שנקרא חלאותי ג'יבן. חלאותי ג'יבן? חלאותי ג'יבן זה בצק שאתה מערבב בגבינה עם סולת, ומותח אותו למשך כחצי שעה, עד שנהיה דק. והמילוי של זה אתה מערבב כמה סוגים של גבינות וממלא ומגלגל. איך עוברת אליך התקופה הזו כערבי ישראלי? זה לא רק עליי, זה תקופה של כולם.
זה לא רק תפור על המסעדות, זה תפור לכל מקום ומקום. תיכנס לכל המתחמים, לכל אפילו לנגריה, תיכנס לנגריה, אין לו עבודה, כולם בוכים. למרות שאני אזמין את כל העולם לעלי גפן, שישמעו סיפור מאוד מעניין, שבעלים של מסעדת עלי גפן זה ערבי ויהודי, יהודייה, סליחה. העובדים בעלי גפן זה רוסי, ערבי, מוסלמי, ערבי דרוזי, ערבי נוצרי. אתה תמצא אשכנזים אצלי, אתה תמצא מרוקאים, אתה תמצא את כל העמים אצלי, והעם החדש שנכנס אלינו זה אריתריאים. מי שרוצה לראות או לשמוע סיפור של דו-קיום, ואיך אנחנו מתחילים את היום שלנו בחיבוק ונשיקה, כל העובדים ויוצאים מהמשמרת שלנו עם חיבוק ונשיקה, מוזמן לעלי גפן. עזוב, אני רוצה לעבוד אצלכם. ברוך הבא. מה את יודעת אני לעשות? אלמד אותך כמה שיטות מונקולריות. אני ממש טובה בזה גם, ממש, מהמצטיינות בדורי אפילו, היו אומרים. עומר אילואן, תודה רבה שבאת שבאת, איזה כיף. גם תקווה, גם זה וגם אחד המזונות הטובים. אבל יש לך את הצוואר שלא סיפרת עליו, זה השיטה המונקולרית שאתה אהבת, שהיא... הצוואר הוא מבושל כמעט 70 שעות. פחות אוהב צוואר, אבל אני יכולה להעיד שזה מאוד מאוד טעים. אני אעשה. לא, אבל זה מאוד טעים. גם הריח שזה ישתלט פה על כל אולפן, זה גדול עליי. תודה רבה רבה. הנה יש לנו זמן לשאלות קצרות. מוכן? אוקיי, בטח. אוקיי, אז הורים...